שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, אביגדור קהלני. שלום, גילה. איזה כבוד יש לי לארח אותך פה, בסטודיו שלנו בטורונטו. כבוד לי להיות כאן בטורונטו בטלוויזיה. זה לא, כבוד שלנו. אני מכירה אותך בתור גיבור ישראל. אז בוא נתחיל אולי מההתחלה. תספר לנו קצת מה תולדות חייך. בוא נתחיל מההתחלה. ההורים שלי עלו ב-1925 מתימן. ואבי היה תינוק בן שנה, גדלו בקרם, ואמי היא גם כן גדלה בקרם. מסעדת צארום, זה הבית של הסבתא של אמא שלי, בקרם. אנחנו גדלנו בנס ציונה. למדתי בנס ציונה, אני בוגר בית ספר אורט, הייתי צריך להיות מתקן טנקים, ולא רציתי. והלכתי, שלחו אותי לקורס טייס, כאילו שאני לא שומע באוזן אחד, ואני באמת יודע, הרמתי עליהם. אחר כך הייתי צריך להיות בצנחנים, אז גילו שיש לי פלטפור שסרקו אותי גם שם, והלכתי לשריון. אז אני הייתי מפקד טנק, ואחרי זה מפקד מחלקי טנקים, שזה קורס קצינים. שירתי כל חיי בשריון, מתפקיד של חייל פשוט, עד מפקד חטיבה 7, שזה החטיבה המפורסמת של השריון, החטיבה הראשונה. ואחר מכן גם מפקד דוגדה, 3 פעמים מפקד דוגדה. אוקיי. וכל המסלול שלי עשיתי בשריון. ועוד תפקידים, בדרך כלל כל התפקידים שאני עשיתי עם תפקידי פיקוד. אבי לחם במלחמת עצמאות. אמי הייתה עקרת בית. היינו 3 אחים ואחות אחת. כאילו באתי להגיד מי לא לחם במלחמת הסחור, כן, you know? והיינו 3 אחים ואחות אחת בבית. האחים שלי יקחו בעקבותיי לשריון. אחי אמנואל נהרג בירח הדבש שלו בשנת 73, וואו. במלחמת יום הכיפורים. ואחי ארנון לחם איתי ברמת הגולן, בתוך הגדוד שלי הייתי מפקד שלו אישי. וואו. ולחמנו יחד. אבי לחם בתעלה, והוא קיבל את הבשורה על אחי שנהרג אחרי שבועיים כשהוא היה בתעלה ב-1973. נורא. והוא חזר הביתה ולא ידע מי מילדיו נהרג. טוב. כן, ואחי היה, אחי אמנואל היה בערך דבש. אני יכולה לשאול שאלה לפני שנמשיך הלאה. למה בחרת דווקא להיות את הקריירה שלך בצבא? אני לא התכוונתי להישאר בצבא. אני התכוונתי להשתחרר אחרי שהייתי סגן משנה, מפקד מחלקה, והייתי אמור להיות מוסכניק. בנו בשבילי מוסך בנס ציונה, דבר שלי בנה, וכבר היה כתוב את השם שלי שם והכל. וברגע האחרון ביקשו ממני לנסוע לגרמניה, משלחת סודית ביותר, עם חבורה קצינים מצומצמת, להביא טנקים אמריקאים, נקראו פטון, ולמדנו את זה בגרמניה, בית ספר גרמני. ואז ביקשו ממני, וראיתי בזה כמשימה לאומית, אז החלטתי לחתום עוד 2 כדי להישאר הדבר הזה. הבנתי. וככה זה, ברגע מצאתי את עצמי מתקדם, מלחמת 6 הימים, אז נשארתי בצבא, אבל לא התכוונתי בכלל להישאר בצבא, אני התכוונתי להשתחרר. טוב. המילה שנגעת במלחמת 6 הימים, תספר לנו קצת על מלחמת 6 הימים. במלחמת 6 הימים הייתי מפקד פלוגת טנקים. כזכור לכולנו, נאצר החליט להשמיד את מדינת ישראל ביום העצמאות, 15 במאי 1967, yep. גייסו את כל המילואים, סגרו את כל המדינה, כל yep. היה, 3 שבועות חיכינו ליד הגבול, ב-5 ביוני אנחנו פרצנו, הגדוד שלי פרץ לכיוון חאן יונס, אני הייתי הפלוגת טנקים הראשונה, היו לי 14 טנקים, הייתי קצין צעיר סגן, והייתי הטנק הראשון שעבר את הגבול במלחמת 6 הימים. אחרי, נכנסתי לכיוון רצועת עזה, אחרי כ-500-600 מטר נפגע לי הטנק, קפצתי לטנק השני, ואחרי כקילומטר נפגע לי הטנק השני וקפצתי לטנק השלישי, ואז מצאתי את עצמי נוסע ברחוב בחאן יונס, שזה העיר השלישית בגודלה בעזה, נוסע ברחוב הראשי עם הטנק שלי, כולם אחוריי, כבר כל האש עליי, והייתה שם מלחמה קשה מאוד, שחיכו לנו מאוד מאוד מצרים שירו עלינו מכל הכיוונים, ודמיינו לעצמך שאני נוסע בלי חרגלים, בלי מודיעים, בלי הנדסה, בלי ארטילר, בלי שדון, דוהר טנק ישראלי ברחוב הראשי, ועליו כל האש ממוקדת. הצלחנו איכשהו לצאת מן העיר הזו, אבל
יצרנו מציאות חדשה בתוך העיר הזו, כמובן שאנחנו כבר העיר בידינו, אבל לא כל פינה. כבשתי את מקום שלימים נקרא גוש קטיף, ולאחר מכן הייתי אותו דבר, באותו סיפור, נכנסתי לעיר רפיח. נכנסתי לעיר שהיא ענקית, והתחלתי לסובב ברחובות, וכולם, שערה גדולה. עם הטנק. עם הטנק, וכולם יורים, יורים וממקדים את האש עליי. בצומת רפיח היה קרב קשה, היה שלב מסוים שהחלטתי להסתער אחרי שכבר ירינו בהם, ואני זוכר את הרגע הזה טוב מאוד, זה היה רגע מכונן בעיני, בחיי האומה שלנו. מה זאת אומרת, זה היה רגע שבו המצרים נשברו והם התחילו לברוח מאיתנו. והתמונה הזו זכורה לי וזכורה לכל עם ישראל, הם זרקו, הורידו את הנעליים שלהם, וזרקו את הנשק, והם רצו לכיוון הים. ואני זוכר את הרגע הזה, אני לא הראיתי בהם כמובן, אבל זה היה הרגע שאתה מסתכל על צבא מובס, איך הוא נראה, והתמונות האלה של הנעליים הזרוקות על הדיונות, אלה תמונות שנחרטו אצלנו, והם גם אולי הביאו למלחמת יום הכיפורים. בהמשך היום לחמנו, וכל הזמן הייתי ראשון, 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 במסגרת חטיבה 7, ולקראת ערב אמרו לי, אביגדור תוביל לעיר הבירה של סיני, בכלל התכוונו להיות ביום הראשון שם, הייתי מאוד גאה, אני הטנק הראשון נוסע, אחרי הפלוגה שלי, פקד החטיבה גורודיש אחרי הפלוגה שלי, המגד שלי, אלעד אחרי הפלוגה שלי, ואני דואר. נכנסתי למערב מבלי שהרגשתי, ופגעו בטנק שלי, כל הטנק עלה באש. ניסיתי לקפוץ פעם ראשונה ונפלתי פנימה, ניסיתי לקפוץ פעם שנייה נפלתי פנימה, ועד אותו רגע שתקתי, כי לא רצו שימשירו אותי, החיילים שלי צועק, ואז צעקתי. מה זה צעקתי? קראתי לאמא שלי. זה היה רגע שבו נפרדתי מן החיים. רצו לי תמונות מול העיניים, ואמרתי שלום לעולם. וואו. ובשנייה האחרונה אמרתי, רגע, אני עוד חי. הכנסתי מאמץ עם כל שריר, והצלחתי לקפוץ מהטנק, הייתי לפיד אש ענק, שכבתי על הדיונה, כיסיתי את כל גופי באדמה, עד שהגיע את הטנק וכמעט עלה עליי. נשרפתי 60% מגופי, והכל בדרגה שלישית. זו דרגה גבוהה מאוד. או, אני יודעת. הסגן שלי שהייתי בטנק שלו, בשקפתי, הוא קראו לו דניאל צפוני, נהרג. הטנק השאר, ליאון רוטמן, נהרג. התותחן שנפצע קשה מאוד. לנהג לא קרה שום דבר. אני הגעתי לבית חולים אחרי 7 שעות. שכבתי שנה בבית חולים, ועברתי עד היום 12 ניתוחים פלסטיים, ועוד 5 ניתוחים אחרים, שעברתי כל השיפוצים שעברתי לאורך כל השנים. והנקודה המעניינת ביותר, שגמרתי את התקופה הזו בבית חולים, שאלו אותי אביגדור, נו, מה עושים איתך? אז אמרתי, חוזר לטנקים. חוזר לטנקים, כן, כן, כי הרי לא... לא... לא עבר זמן ארוך, והייתה מלחמת יום הכיפורים. האמת היא שאם יש איזו החלטה שלי שיש בה טיפה אומץ, זו החלטה לחזור לטנקים. כל הדברים האחרים, ניהלתי את הקרבות כמו שצריך, אבל החלטה לחזור לטנקים זה... אין אדם שיוצא ממלחמה כזו בלי פוסט-טראומה, אין דבר כזה, זה לא יכול... לכן ההחלטה לחזור לטנקים, זייפתי את הפרופיל שלי, היה 31, כתבתי 97, הלכתי לקורס צניחה, נצנח וצנחתי, וחזרתי לטנקים. זו הייתה מלחמת ששת הימים בשבילי, שהיא די טראומטית מבחינתי, אבל ההישגים היו גדולים. אבל בכל זאת, התגברת וחזרת לצבא. ההחלטה לחזור לטנקים היא הייתה החלטה לא קלה. היא הייתה החלטה שביני לבין עצמי, זו הייתה החלטה שלי. שאני, אבל בתוכי חששתי שיכול לקרות איזשהו משהו שהוא, אני לא אתפקד במלחמה. יכול לקרות לכל אחד מאיתנו כל רגע בחיינו. נכון מאוד. אז בוא... מלחמת יום הכיפורים היא... אני רוצה רק לחזור על המילים שלך שאמרת, שנאצר רצה להחריב אותנו במלחמת ששת הימים. ואותו דבר רצו ב-73, גם להחרים אותנו ביום הכיפורים. ב-73 אומרים שהמלחמה הזו הייתה הפתעה, זה לא כל כך הפתעה, אני אגיד לך למה. אני מסכימה איתך, שזה לא הייתה הפתעה. כיוון ש10 ימים לפני שהמלחמה החלה, לקחו את הגדוד שלי מסיני,
והעלו אותו לרמת הגולן, היינו 44 צוותים, את הטנקים שרנו שם, ו-44 עשרה מבין כסל לעשור בראש השנה. זאת אומרת שמישהו חשש ממלחמה, והעלו אותנו. יש לנו כזה מודיעין, שהוא המודיעין בין המודיעין... המודיעין שלנו ידע דברים, אבל הוא ידע, אבל מה הנקודה? זה גרוע מאוד שאם באמת אף אחד לא ידע שזה מה שהולך כן. לגלון. את, אז את זוכרת את העניין של, שאמרת לך על הנעליים הזרוקות, על הדיונות. הנעליים הזרוקות זה היה סמל, מבחינה זאת שהמנהיגים שלנו חשבו שאנחנו יכולים לנצח בכל קרב, ואף אחד לא יביס אותנו. ולכן... לא גייסו את המילואים. הבעיה המרכזית הייתה, אם היו מגייסים את המילואים, הכל היה נראה אחרת. ועד שהגענו ליום כיפור, והמלחמה התחילה, אני הייתי ברמת הגולן כמובן, והתחילה בשתיים בצהריים, שזה היה עשרות מטוסים שהפציצו אותנו. אני לרגע חשבתי בכלל שזה מטוסים ישראלים, שבטעות מפציצים אותנו. לא יכולתי להפנים אפילו את המידע, שמטוסים סורים חצו את הגבול, ופוגעים בנו. לא יכולתי להאמין שזה יכול לקרות בצבא שלנו, ועוד אחרי מה שחיל אוויר עשה בששת הימים. המלחמה ביום הכיפור מתקשה מאוד. הטנקים שלהם היו טובים משלנו. הם ירו לטווחים ארוכים משלנו. הפלדה שלהם, הממסרת והמנוע, הכל היה יותר טוב משלנו. היה להם אינפרה אדום, כלומר בלילה הם ירו חופשי, ולנו לא היה אינפרה אדום בגלל תקציב ולא שום דבר אחר. ובגזרה שבו אני עמדתי במסגרת חטיבה 7, אני הייתי גדוד 77, והתפקיד שלי היה להגן באזור שנקרא לימים עמק הבכה, קראנו למקום עמק הבכה, הבכי שלהם. במשך 4 ימים עמדנו... עליי קרא, הבכי שלהם, אהבתי את זה. כן. ובמשך 4 ימים שם עמדנו. עכשיו צריך לדמיין את המצב שיחסי כוחות זה בערך טנק ישראלי מול 8 שלהם. זה יחסי הכוחות. וביום הראשון שהם נפגעו לי כל, מרבית כמפקדים שלי, ונפגעו לי הרבה מאוד טנקים, ועוד התקפה, ועוד התקפה. ההתקפה הקשה ביותר הייתה ביום שלישי, שזה התשעה בחודש, שבו הם באו, לפי הערכתי, אני ספרתי ויכולתי לבדוק אחרי את המספרים, כ-160 טנקים עשו עלינו את ההתקפה, ואני הייתי אולי היחידי שראה את מה שהם באים מעבר לגבעה, ואני צריך לאסוף טנקים, ואספתי מפה ומפה, ולהסתער עליהם, ולעמוד בעמדה, ולפני שהם עולים על אותה גבעה, שממנה הם היו רוצים לגליל. והיה קרב קשה מאוד, היה גם קרב קשה בשבילי, כדי לשכנע את האנשים, לעלות לעמדות. אבל זה בזכותך. בזכותך, כי אם לא היה, המלחמה הייתה אחרת לגמרי, הסוף שלה היה אחרת לגמרי. היה קשה. היה לנו הרבה יותר אבדות. אני ידעתי מעבר לגבעה שבאים מהשים, אני עמדתי מהצד, ראיתי אותם, ואני השמעתי את הסערה בתמוד לגבעה, ורצתי מהר כדי לקחת טנקים אחרים, להסתער לגבעה. אז כמה טנקים לנו היה? לנו היה בערך כ-12 טנקים, בקרב הזה. בסדר, בקרב הזה. 160. כן. 12 טנקים כן, לעומת 160. כן. והצלחנו, בהנהגתי כמובן, לעלות לגבעה, כבר כמה מהם עלו, העמק היה שחור משחור מטנקים שכבר פגענו יומיים קודם, ובטנקים שהם הגיעו, והלך שם קרב רצח. השמדנו להם את כל הטנקים, אנחנו נשאלנו, אני חושב, 3 בחיים, וכל הטנקים נפגעו, וזה היה הקרב האחרון ברמת הגולן. עכשיו, דמייני לצורך בקרב הזה, שבו מטוסים שלהם מסתובבים מעלינו, בלי, אין לנו הגנה אווירית, מפוצצים לנו את הצורה, ארטילריה, אלפי פגזים יורדים. מאחורינו, הדרך היחידה שהייתה פתוחה, נסגרה על ידי חיילי קומנדו שלהם, כלומר, אין לנו אפשרות להעלות את הפצועים, את ההרוגים, ולקבל תחמושת ודלק שהיו מביאים אלינו בדרך, ואנחנו 4 ימים לא עצמנו עיניים, לא אכלנו, לא שתינו, אנחנו כל הזמן בקרבות, וטנקים ישראלים כבר נסוגים מאותם עמדות שאנחנו צריכים להיות שם. המצב היה ממש, החלטה לסגת הייתה כבר. המצב היה קריטי, ובסופו של דבר מה שחשוב בקרב הזה, שסיימנו אותו, כפי שאמרתי, כ-3 טנקים חיים, והטנקים שלהם הושמדו כמעט כולם. הכי חמור היה, כשגמרנו את הקרב הזה, שעה אחרי זה אמרו לי, טוב, מחר נוסעים לדמשק. אני לא אגיד את זה משוגע.
הסתכלתי על זה, מי יכול לתת פקודה כזו? אין לי, אין לי גדוד. וזה, וזה הייתה פקודה נכונה בתקופה ההיא, כי מי שמקבל את ההחלטות זה מישהו שיושב בתל אביב, כמובן, ולא אנחנו, אבל אחרי יומיים אנחנו היינו כבר בדרך לדמשק, היו קרבות קשים מאוד. הקרבות היו 18 יום. איבדנו במלחמה הזו 2,654 לוחמים. הרבה, הרבה. קרוב 7,000 פצועים. חמה קשה. פתחנו הרבה מאוד בתי קברות הרעים בכל המדינה. תראי, היה פה ניצחון, היה פה ניצחון, אבל האווירה שהייתה במדינת ישראל... הקרבה הייתה גדולה מאוד. היה פה ניצחון גדול, כי עצרנו מעבר לתעלה בסיני, ועצרנו ב-35 קילומטר מדמשק, אבל האווירה, כל השאלות האלה, מה קרה? המחיר היה גבוה, המחיר היה גבוה מאוד. עד היום אני חושב שסתירת הלכת שקיבלנו ביום הכיפורים היא מצלצלת לנו. ברור. עד היום הלכת שלנו אדומה. הרבה אנשים מסתובבים במשקעים קשים מאוד מהמלחמה הזו. זהו, לימים... למה חשבנו שהם יכבדו אותנו ביום כיפור? כאילו, אני אגיד, היינו צריכים להיות מוכנים. לא, אני רוצה לומר לך שהם עשו טעות. כן, מה? כן, אני אגיד, הם עשו טעות. למה? אם הם היו מתחילים את המלחמה בראש השנה, אז בארץ היה כולם עם המנגלים, היו 4 ימים של חופש. כולם עם המנגלים, עד שרם השם. לא היו מוצאים אף אלא מילואים ניקים. אני נסעתי סביב הכנרת, הייתי תקוע בפקקים, מרוב מכוניות סביב הכנרת, וכל המדינה הייתה 4 ימים חופש, כולם בחוץ. כן. עכשיו, הם חשבו שהם מפתיעים אותנו ביום כיפור, כי ביום הזה אנחנו לא נוסעים, ואנחנו צופים בטלוויזיה, ולא מקשיבים לרדיו. אבל לא איפה, ככה פצות, כולם היו מלוכדים. כן, ולא עונים טלפונים. אבל הנה, אבא שלי ואחי היו בבית כנסת, בתוך 6 שעות, מרגע שהזיגו אותם, והיו על הטנקים. כולם תפריעים. כלומר, זו התערות האסטרטגית שלהם, הייתה כאילו חשבו שביום הזה, שאנחנו חסרי קומוניקציה, הם יפתיעו אותנו עוד יותר. אז מזלנו, יש אלוהים בשמיים. הוא דאג לתת לנו סטירת לחי, אבל לא לשמיד עד הסוף. אוי אלוהים, זה מלחמה קשה וזה... אני חושבת שעד היום קשה לך לדבר על זה. אני כבר... איך מתגברים? כבר אומר, מתגברים על זה. איך מתגברים על, ה, על, ה, על, ה, על הפחדים? שבכל זאת אתה... בן אדם הולך למלחמה, יורים עליך, אתה מניש פחד שאתה לא תחזור, לא תראה את הילדים, לא תראה את האישה, ו... או שיקחו אותך בשבי, תמיד יש הפחדים האלו, איך מתגברים על זה? הפחד הוא קשה. אבל... הפחד הוא קשה מאוד. אבל ברגע שאתה מפקד, יש לך איזושהי אחריות. זה כמו ששחקן על הבמה. אז כובד לו רגל, יש לו חום, הוא ממשיך לשחק, כמה שזה מה שדורשים ממנו. פקד עומד, הוא משמש דוגמה אישית. עכשיו, הדבר הכי מעליב שיש למפקד, שיגידו לו, לא ראיתי את הגב שלך. כלומר, פקד, אני מצאת את עצמי גם בששת הימים וגם ביום הכיפורים ראשון כל הזמן, והם ראו את הגב שלי והם נסחפו אחריי. עכשיו, נכון שאתה פוחד באופן אישי, ואתה מתגבר על הפחד, מתגבר כי אחד, אתה משמש דוגמה וסמל, שניים, אתה בעצם האבא הגדול של כל החיילים שסביבך. בגלל, אז אני מצטערת להגיד שבגלל זה... בגלל אתה יכול להתגבר, אבל זה קשה. בגלל זה קוראים לך גיבור ישראל. בוא נעבור קצת על ה... כתבת 2 ספרים. כתבתי 6. 6, סליחה. סליחה. יש לי רק 2 פה. 6 ספרים? 6, אבל 2 מתורגמים לשפות דורות. אז זה מה שהתכוונתי באנגלית, סליחה. התכוונתי 2 ספרים באנגלית, 6 ספרים בעברית. כן. וואו. ממש וואו. ובקצרה על מה... הספר הראשון הוא נקרא עוז 77, שם הגדוד שלי, שבו את יושבת איתי בתוך הטנק, ושלושה שבועות את נלחמת בדיוק מה שעובר עליי, ומה שאני יודע את עוברת. ומי שנהרג, ומי שנפצע, ומי שמפני, וזה, וכל הרגעים הקריטיים, את יושבת. ספר שני שלי, שהוא נקרא... שגם לא נשכח אותם, לא נשכח את אלו שהלכו. נכון. ספר שני שלי נקרא דרך לוחם, ובאנגלית נקרא The Heights of Courage הראשון, הראשון, הכחול. יא, אנחנו נראה. כן, The Heights of Courage. השני נקרא דרך לוחם, A Warrior's Way. שהוא נקרא דרך לוחם, ובו אני, אחרי שחרור שלי, מתאר את כל תפיסתי, כל המסלול שלי הצבאי, כולל בתי חולים, כולל מלחמה, אני הייתי מפקד אוגדה 3 פעמים, ולחמתי בלבנון עוד פעם, כולל כל אותם תפיסת הצבאית שלי, זה הספר השני, ויש לי עוד 4 ספרים, שביניהם יש ספר שכולו שירה, מקמות והגיגים,
יפה. יש לי 15 שירים ברדיו. וואו. ושורים אותם. וואו. יש בריקודי העם, אנשים אפילו לא יודעים, ורוקדים חלק גדול משירים שאני כתבתי. טוב, אז אני מבטיחה לכם שבסוף התוכנית אני אשים קליפ של השירים שלו. וזהו, הספר האחרון שכתבתי, הוא נקרא מנהיגות במעגלי החיים, שסיימתי לפני חצי שנה, ועד היום הם מכירו כבר למעלה מ-6,000 עותקים. וואו. זה הרבה, במדינת ישראל זה הרבה מאוד. וואו. וזהו, כן, אני מאוד גאה על הכתיבה שלי. וואו. מה אתה חושב על דור ההמשך שלנו? תראי, אני מאוד במגע עם דור ההמשך. אני מעלה כל שנה 40,000 תלמידים לגולן, ואני מטיף להם ונותן להם דגל המדינה למשמרת, 40,000 תלמידים לפני שמתגייסים. אני יכול לומר לך שעל הדור שלי קראו לנו דור האספרסו. כי המציאו את המכונת האספרסו, וצחקו עלינו. אנחנו דור האספרסו. ומישהו אמר על הדור שלי, הולך ופוחת הדור. אני יכול לומר לך בצורה די ברורה, לא הולך ופוחת הדור. יש לנו נוער מצוין, צריך לתת לו את הדגלים הנכונים, ולהכניס לו את המרץ. יש לנו בנושא גולני, פעם מי שהיה הולך לגולני, וואו, דחפו אותו בכוח. היום יש 5 אנשים עד 6 אנשים נאבקים על מקום אחד בגולני, שתביני איזה מהפכה זו. אני צוחקת, אני צוחקת, אני חייבת לספר את זה, בעלי גולני, וזה בדיוק ככה. הוא הלך, ניסה את הצנחנים, וחלק מהחבר'ה שנפלו, עושים שם, נפלו ושמוחד שבר רגל וזה, אמר, אני לא רוצה צנחנים. אמר, לא רוצה צנחנים, אתה הולך לגולני. זה היה עונש פעם. היה עונש, לא. היום יש 5 אנשים, 6 אנשים נאבקים על מקום אחד. כי הם עשו גולני, זה גולני. לא מדבר על הצנחנים, זה יחידות מתנדבות. ברור. עכשיו למגב, לדוגמה. המגב עושה את כל הפעולות בשטחים, יהודה ושומרון וכן הלאה. את יודעת שיש בערך בין 13-15 אנשים נאבקים על מקום אחד יודעת, ובגב, כן, דבר כן. שהיה פעם, נכון. מה זה? אף אחד לא רוצה להגיע. הם גר, יש כלומר, שם בחבר'ה לא של גאווה. כלומר, לא הולך ופוחת הדור, ברור? הדור מבין. עכשיו כן. תראי מה שקרה פה, כל המדינה בעצם זזה ימינה. אתה חושב? חד משמעית. אוקיי, אני אשמח זזה לשמוע. זזה ימינה ותפיסת העולם של העם שלנו, אני מסתכל על הילדים שלי, על החדים שלי, הם זזו ימינה, כולם זזו ימינה, הבינו, אני אתן לך דוגמה אחת. מפלגת העבודה, שאני הייתי פעם חלק מנה, למשך השנים הייתי חבר כנסת, והייתי שר, שר הביטחון פנים. מפלגת העבודה הייתה עם 44 מנדטים. מפלגת העבודה היום עם 6 מנדטים. זאת אומרת שכל העם זז ימינה. מי שרוצה להיות ראש ממשלה, מי שרוצה להיכנס לכנסת, חייב להיות, עכשיו, העם הבין את המצב שבו התקווה לשלום, והנה השלום בפתח. אני נפגשתי עם ערפאת מספר פעמים, נפגשתי עם אבו מאזן מספר פעמים, אמרנו, בואו, זה הצטלמו אותי, חייכו למצלמות, הכל טוב ויפה. שום דבר... לא יהיה. כן, yeah. שום דבר לא קרה ולא יקרה. גם לא, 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 הסינה כלפינו היא גדולה, ואנחנו מבינים את הדבר הזה. לכן, תראי, yeah. הנוער בסדר. אוקיי. Okay. מדינת ישראל, הכלכלה, על הכיפק. הביטחון, על הכיפק. הסוציאלי, על הכיפק. החינוך הוא על הכיפק. זאת אומרת, כשאבא שלי היה אומר, אמריקה, שהוא היה משהו משיג, אז הוא היה צועק, אמריקה, כלומר, הוא השיג את כל הדברים, אז אני אומר לך, אמריקה... היום יש לנו את אמריקה, יש את אמריקה בישראל, לא רוצה כלום. אמריקה זה ישראל. ברור, ברור. כן, פה זה קנדה, ושם זה יונייטד סטייטס, אמריקה. היום לא צריך להביא כלום לישראל, יש הכל בישראל. כן, ויש הכל בזה. אבל בכל זאת, יש לנו עוד 2 דקות, אבל פעם הבאה נעשה תוכנית על פוליטיקה, לא. אני לא נכנס לפוליטיקה, אבל אנחנו פה רואים שכן יש בעיה בישראל, שיש לנו איזושהי בעיה כמו, אני לא יודעת, עוד לא הגענו חס וחלילה למלחמת אחים, אבל יש בעיה. כל מקום שיש פוליטיקה, והייתי שם. אני יודעת. הייתי יושב ראש מפלגה, והייתי שר וכן הלאה. כל מקום שיש פוליטיקה, המאבקים עם מאבקי הכוח ימשיכו, זה בכל מקום בעולם, זה לא רק אצלנו. ברור. אצלנו, ברור, אנחנו, ברור. זה כואב לנו, כי זה שלנו וכן הלאה. לא שזה שלנו, יש לנו, כן, אין לנו, כן. אין לנו, יש לנו מדינה אחת. אחת. אז כל מקום שיש פוליטיקה, זאת הבעיה. וכל העולם רוצה אותה, אבל אחת. אבל אנחנו צריכים להסתכל, אנחנו כן. צריכים להסתכל על הפוליטיקאים, ומה הם ונאבקים. בואו נעזוב אותם, שימו אותם בצד. מסכימה איתך. בואו תקלי ממעוף הציפור על מדינת ישראל. וזה מה שחשוב לנו. האם המדינה יש לה את כל אותם דברים שהיא צריכה לתת לאזרח? כן. אתה יודע, אני אספר לך, אני אגמור בבדיחה. המלאך גבריאל בא לאלוהים, אמר לו, אלוהים, אלוהים, איך זה שנתת ליהודים, ארץ, זבת, חלב, ודבש, וכל הדברים האלה.
אז הוא אומר לו, אלוהים, תמתין, תמתין, תחכה איזה, תראה איזה אויבים אני שם להם מסביב, תראה איזה שכנים אני שם להם. כלומר, יש לנו את הבעיה הזו, ויכול להיות שבראייה, כל אלה, שזה שתוקפים אותנו, אנחנו יותר מלוכדים. אנחנו יותר מבינים את הצורך הזה להיות ביחד. אנחנו חייבים להיות ביחד. נכונים לתת מעצמנו, כן. נכונים, אז מה שאת אומרת, יש לנו מדינה אחת, נכון, האדם אומר, הוא לא אומר, פוגעים וזה, הוא אומר, המדינה שלי. נכון. הוא משתמש במילה, המדינה שלי. ולכן, צריך לזכור שמאחורי המילה, המדינה שלי, האדם מרגיש שייכות למקום, והוא מוכן להניף את דגלי המדינה. לכן, אנחנו, אני לא אומר שכולנו רוצים שקט, כולנו רוצים שנחזיר את האחים שלנו שנהרגו, אשתי איבדה שני אחים במלחמות, אני איבדתי את מרבית חבריי, כולנו רוצים את זה. Yeah. אבל אנחנו מציאותיים. Yeah. המאבק הוא קשה, הוא מחזק אותנו, ואתם יודעים שאני מתראיין כאן, זאת אומרת שזה בוער בעצמותייך. בטוח. אני רק רוצה להגיד, שאני לא חושבת שיש משפחה בישראל, שלא איבדה מישהו. זה, או שלא מכירה מישהו, איבדה, או... Yeah. זה מדינה ש... הזדמנו באורכיה. מה זה תודה רבה לך? אתה מאמין שהזמן נגמר? אני הולך פה לדבר בחב"ד ביום חמישי, אז... אנחנו נשים את הפרסומת שלהם. כן, הם מוזמנים. ברור, כולם מוזמנים. אנחנו נשים להם, מנסים את הפלייר, ולבוא ולשמוע אותך. ומה זה תודה רבה לך? אני מודה לך מקרב לב, למדתי קצת דברים חדשים, ואני אגיד לכם, באמת תודה לך שהייתם איתנו, ו... שלום ולהתראות בשבוע הבא. במלחמת ששת הימים, ליד התעלה, הטנק שלו חוטף פגיעה ישירה. הוא מחליף אותו באחר, ממשיך להילחם ונפצע אנושות. הוא סובל מכוויות ברוב חלקי גופו. מאושפז למשך שנה, ואז מקבל את עיטור המופת. אבל הוא לא הולך הביתה, לא קהלני. ערב מלחמת יום הכיפורים, כמפקד גדוד 77, הוא נקרא לתגבר את הכוחות ברמת הגולן. המצב קשה. הסורים כבשו כמעט את כל העמדות. הוא מאחד את הטנקים שנותרו בשטח, במקור רוח הוא נעמד מחוץ לצריח ומחסל במקום 4 טנקים. זה הישג יפה, אבל אז הוא מגלה שעומדים מולו כ-150 טנקים סורים, והם עומדים קרוב מאוד. בתוך סערה של אש, שהפחד מחרסם וחיילים, כל הטנקים מסביב נהרגים ללא הרף, הצלחנו לכבוש מחדש את העמדות. הדפנו את הסורים. על הקרב הזה הוא מקבל עיטור נוסף, עיטור הגבורה.